ביישובים תוכנית מזעזעת, הציבור זעק על זה שלא משקיעים בנו בדיור, דיור בר השגה, דיור כלשהו. פתאום למדינה יש המון כסף לעשות 10 יישובים חדשים, ואף אחד לא מדבר על זה. זו תוכנית מזעזעת שתגדיל את הפערים, שתחליש את באר שבע, שתחליש את כל יישובי הנגב, שתהרוס שטחים פתוחים, שתיצור פערים חברתיים, ואף אחד לא מדבר על זה, פשוט אף אחד לא יודע על זה. סליחה, אני מפנה אותך, רגע. אני אסיים ואז תענו, אני רוצה לדעת אם אתם מתנגדים או לא, איך אתם מתכוונים לעצור את זה, מה עשיתם ומה תעשו. שנייה. אז נעשה איזה משפט אחד דוב. משפט אחד. אני מפנה אותך, קיימנו על הנושא הזה דיון בוועדה המשותפת לסביבה ובריאות שאני עומד בראשה. הוועדה קיבלה החלטה מאוד ברורה, אנחנו מתנגדים לתוכנית הזאת, אני מסכים לגמרי עם כל מה שאת אמרת. כדי להפיל את התוכנית הזאת באופן מעשי צריך לייצר שיתופי פעולה אפקטיביים, במיוחד, קודם כל, עם הרשויות המקומיות באזור. הייתה לי פגישה עם ראש העיר ערד, אני חייב לומר, טלי. כן, אגב, צריך להגיד את זה באופן אמיתי, חברת ישראל ביתנו, אבל, בנושא הזה היא מבינה את הבעיה, וצריך יחד איתה לעבוד עם כל המורכבות והקשיים. דיברתי בנושא הזה גם עם ראש עיריית באר שבע, צריך לדבר ולגייס את כל הרשויות המקומיות באזור. המהלך הזה הוא כבר התחיל. אני שמח לראות שיש פה אנשים שחושבים כמונו שזו בעיה גדולה מאוד, זה קטסטרופה לערד, זה נזק לדימונה, זה פוגע בבדואים, ביישובים הלא מוכרים, זה פוגע בבאר שבע. כל הסיבות הכי טובות יש נגד הדבר הזה, ובכל זאת, אם לא נייצר מאבק מאוד מאוד חזק שיתבסס קודם כל על התושבים באזור, על מי שגר שם ועל הרשויות המקומיות שיש שם, זה גם יקרה. אתם יודעים מה היישוב או העיר בעצם עם הדירות הכי זולות בארץ? זה ערד. היום בערד אפשר לקנות דירה ב-300,000 שקל. ראיתי. זה בא עם האורנים ביחד. ובמקום לחזק את ערד, ששם יש דירות, והיא כבר קיימת, ויש שם יישוב, אפילו היה יישוב מאוד יפה ומאוד נעים ואוויר מצוין, אז עושים את המכרה הזה, הבריר הזה, אגב שם ההכנסות יהיו במיליארדים שילכו שוב לכיס של אחים עופר, זה חלק מהבעיה הכללית שדיברנו קודם, ועושים יישוב חדש במסגרת התוכנית הזאת שקוראים אותו כסיף, שהוא חלק מהיישוב. זאת אומרת, מחלישים גם ככה ערד חלשה, וגם ככה קשה בערד ואין מספיק הכנסות, אז מחלישים עוד יותר. זה פשוט אסון, וזה חלק מהמגמה שנובעת מחוסר הבנה של מה זה אומר עיר חזקה, ומה זה אומר קיימות עירונית. ומה זה אומר, מדברים על צפיפות, אנשים אומרים אנחנו לא רוצים ציפוף. זה לא ציפוף, זה קרבה. ועיר טובה היא עיר שהשירותים בה קרובים ונגישים. והערים שלנו הן אינן צפופות. ואנחנו צריכים לחזק את הערים. למשל יעל מבינה היטב, היא ראש עיר מוצלחת מאוד. ויש לנו ערים טובות, ועדיין יש לנו מבחינה סביבתית בסיס נורא חשוב, נורא חזק. רוב האוכלוסייה הישראלית היא אוכלוסייה עירונית. וזה טוב מבחינה סביבתית, וצריך לחזק את זה. אבל במדיניות מכוונת ושיטתית הופכים את החיים בעיר ובמרכז העיר לברירת מחדל של אנשים שלא יכולים לעבור לכל מיני יישובים חדשים וצמודי קרקע, וכך גורמים נזק בראש ובראשונה חברתי. אתה יודע, סביבתי ודאי, אנחנו סביבתי, אבל גם חברתי, קשה ביותר. וזה דבר שחייבים להבין אותו, והוא עובר קודם כל בעיניי. דוב, אנחנו כבר בפוליטיקה זה כבר מלמעלה לטפטף טיפות על הסלע הזה. זה מלמטה צריך, דרככם, דרך הפעילות שלכם. זה צריך להיות גם מלמעלה. וכל אחד שיכול צריך להכניס את זה בשיח, בדיוק את ואני והוא והיא, ולעשות כמה שאפשר. את מדברת פה עם 3 שהם מאוד בשיח הזה, וזה צריך להיות הרבה יותר רחב, והבעיה היא לא ב10 היישובים האלה, אלא בתפיסת היסוד שעיר חזקה במרכז זה דבר לא טוב, וזה דבר כן טוב. בקיצור, אני אומר, אני קודם כל מסכימה איתכם לחלוטין, אבל אני רוצה לומר משהו, וכשהייתי צעירה תמיד אמרו לי, והיו חברים ובני זוג תמיד אמרו לי, צריך להשקיע הרבה יותר אנרגיה בבן זוג חדש, מאשר בשמירת היחסים הקיימים עם בן זוג קיים. תחשבו על זה, זה נכון. עכשיו, בדיוק בפרפרזה על זה,
כדי לבנות יישוב חדש צריך להשקיע עד 300% יותר מבחינת התשתיות והתחזוקה מאשר בקיום של יישוב קיים, בוודאי עיר. ולכן בעיניי זה אבסורד. אבל אני חושבת שאתם כולכם יודעים מה מסתתר מאחורי כל הסיפור של לעבות ולפתח את הנגב ולפתח. מאחורי זה מסתתר פחד מפני השתלטות של הבדואים על השטחים הפתוחים. זו הסיבה, לדעתי, להערכתי, זו הסיבה לכל התוכנית, שהיא תוכנית, אני לא יכולה לומר הזויה, כי לכאורה הם מראים שהיא לא הזויה, אבל אין לה כל הצדקה, לא חברתית ולא כלכלית. צריך באמת לעבות את היישובים. יש דרך אגב תוכנית, רוצים לפתח את הנגב, יש היום תוכניות בניין עיר לתוספת של 30,000 יחידות דיור באזור. אולי קודם כל תפתחו את ה-30,000 יחידות דיור האלה שקיימים, ואחרי זה, אם אתם רוצים, תפתחו חדשים. אז לי יש הצעה, קודם כל צריך להוריד את התוכנית הזו, צריך להתנגד לה, היא נמצאת היום בשלב ההתנגדות, כולם צריכים להתנגד לה, גם מלמעלה וגם מלמטה, וכל הארגונים צריכים להתנגד לה, ואפשר, אם כל כך חוששים שהבדואים ישתלטו, אז קודם כל מן הראוי ליישב את הבדואים ולתת להם מקום הוגן, ולמלא את הזכויות האלמנטריות שלהם למיגון ולדירה, אבל זה אזור משגע. בואו נפתח אותו כאזור פתוח, למה לא? ואז כולם יהיו מרוצים, גם נעבה את ערד ואת באר שבע, גם ניתן מענה לבדואים וגם נשאיר שטחים שיהיו פתוחים, כי אנחנו מוכרחים את זה במדינת ישראל.